אז קודם כל ברוכים הבאים להמשך יום השידורים לייב שלנו פה של BDO, פותחים בטוב, ואיתנו יונתן קם, מקים עמותת ניצן לזכרם, והגר קוטיאנובסקי מנטפים שעוד רגע אחד תצטרף אלינו גם בדמותה. אני מקווה שהיא שומעת. אני נתחיל אולי בסבב היכרות קצר, ובזמן שאנחנו מחכים לאגר, אז כמו שאמרתי, שמי אופיר זילביגר, אני שותף פה במשרד ומנהל את יחידת הסייבר של BDO, שעוסקת בימים הרגילים, בשגרה, בהגנה על קווי המערכת הדיגיטליים שלנו בעולם. ויונתן, אני אשמח אם תוכל בבקשה להציג את עצמך. בטח, אני אציג את עצמי בקצרה עד שאגר תצטרף. אני הכנתי איזושהי מצגת קלה שתוכל לעזור לנו, אבל באמת לי קוראים יונתן קם, אני באמת מייסד ומנהל את עמותת ניצן לזכרם, ובעיקר מודה על ההזדמנות המופלאה שפתחתם בפנינו. נעים מאוד, שלום, ואגר, אני רואה אותך, הצטרפת אלינו, שומעים אותך גם? אני מקווה. שומעים אותך, מצוין. אני כאן קצת ברוכים הנמצאים, תודה רבה על האירוח ולהזדמנות. בשמחה, אנחנו בדיוק בהיכרות קצרה, סבב היכרות קצר, אז יונתן מציג את עצמו, ואני אשמח אם תוכל להציג את עצמך בבקשה. טוב, אז שלום, צהריים טובים, שמי אגר קוסטיונובסקי, אני מנהלת אחריות תאגידית גלובלית בנטפים. זהו, מאוד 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 שמחה ונרגשת ומעריכת המהלך המדהים שאתם עושים. אין ספק שמדברים על שותפות, אז הבאתם את המונח הזה למובן היפה ביותר שלה. אז כל הכבוד. תודה, תודה רבה. האמת היא שגם אני מאוד מתרגש, זה באמת משהו שהוא מיוחד ולא שגרתי. נטפים, נתחיל רגע אגר איתך, למרות שהמנה העיקרית כמובן זה עמותת ניצן לזכרם מבחינתי לפחות, זה מה שאני דוחף מתחילת יום השידורים הזה וגם לפני, אבל אז אני אגיד, קודם כל קמפיין ההד סטארט שלנו פתוח ואנשים מוזמנים בלי קשר לשידור הזה ולתזמון הזה לתרום לעמותה, אבל תכף גם נספר מה העמותה עושה, אבל נתחיל רגע מילה על נטפים, נטפים ובדיוק קשורות אחת לשנייה כבר הרבה זמן, אנחנו עושים הרבה דברים ביחד, ומאוד מאוד שמחתי ובאמת תודה שנרתמתם להשתתף איתנו במיזם הזה, ורציתי אגב לשאול אותך, קודם כל, אני טועה או שאת במשרד? לא, אתה טועה, את האמת, אני ממש לא במשרד, אפילו בנימה אישית, אני עוזרת לאמי לעבור את ביתה שנייה לפני שהסגר מתחיל. אז יש לך משימה גדולה על הידיים היום. עוד משימה גדולה, משימה שהיום של הרבע שעה שלנו היא חשובה לא פחות. אז אתם בנטפים היום בתקופת הקורונה מוצאים את עצמכם בעיקר בעבודה מרחוק? יש כאן בעצם איזשהו מודל, אני חושבת, היברידי כמו רוב המשק. אני חושבת שנטפים, מניחה שרוב המקשיבים מכירים, חברת ההשקעה המדויקת הגדולה בעולם, צמחנו בשנות ה-60, או יצאנו לדרך בשנות ה-60 עם הפטנט באמת של הטפטפת בקיבוץ חצרים, ונכון היום זה באמת שוב חברת ההשקעה הגלובלית הגדולה בעולם, והחברה בעצם כוללת גם מגוון מאוד גדול של שירותים ואופן התנהלות. זאת אומרת שיש לנו החל מבאמת מהנדסים ומפתחים שמייצרים את המוצרים, ממשיך באמת לפיתוח שלהם, וכמובן עד המהלך החשוב ביותר שזה בעצם העזרה והליווי של החקלאים בשטח של איך בעצם לצרוך את מערכות ההשקיה, כדי לאפשר לכל חקלאי בעצם להשתמש בפחות מים כדי לגדל הרבה יותר. זאת אומרת שהמגוון הוא מאוד מאוד גדול, וגם מגוון העובדים בתוך נטפים הוא מאוד מגוון, וכך גם בעצם נראה משרד הנטפי בימים אלו. בחלק מהמקרים הוא באמת בביתם של אנשים, במקומות אחרים זה עדיין בשדה, כי עדיין אנחנו מחפשים את המקומות שבהם החקלאים זקוקים לנו, ואנחנו ממשיכים ומגיעים, ובחלק מהמקרים זה כן עובדי המטה שיכולים לנתב בחלק מהימים לעבוד מן הבית, ובחלק במשרד.
אבל אין ספק שזו תקופה מאתגרת שמלמדת אותנו איך להתנהל בצורה מאוד מאוד מגוונת ומשתנה מיום ליום. ואצלכם בעיקר בתור גוף בינלאומי, והיום בכלל, אחרי הרכישה בעצם של מקסיקם או אורביה, אז הגוף הבינלאומי הגדול הזה, המשמעות של להיות תקוע, במרכאות תקוע בלי יכולת לטוס, היא הרבה יותר משמעותית מבחינה עסקית. אתם מרגישים את השיפט הזה ומצליחים איכשהו לגשר על הפערים שנוצרים בעקבות זה שאי אפשר לעשות את התקשורת הבלתי אמצעית הקרובה? איך החוויה הזו עוברת על ארגון גלובלי כמו שלכם? אז אני חייבת להגיד שנטפים הייתה מאז מעולם, לא, נגיד מאז מעולם, אבל כבר תקופה מאוד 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 ארוכה, מאוד ארוכה טכנולוגית. זאת אומרת, ביום שנדרשנו לעבוד מן הבית, כל התנאים כבר עמדו שם לרשותנו, ואנשים היו מתורגלים. נושא של פגישות זום או פגישות טימס במקרה העסקי, ומשהו שהוא באמת בשגרה, מה שאפשר לנו כמובן את העבודה, לעבור מן העבודה מרחוק בצורה הרבה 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 יותר פשוטה. אני מסכימה איתך שזה מציב אתגרים, זאת אומרת, אם היינו מאוד מוכוונים לזה שאם עושים פרויקט בהודו, חייבים להגיע להודו כדי להיפגש ולראות ולהיות נוכחים שם כל הזמן, אנחנו כן לומדים ולמדים איך לעשות את זה שונה. מה שניתן עושים מרחוק, מה שלא ניתן עובדים כמובן עם אותם שותפים נפלאים מקומיים שיש לנו שכן יכולים לבוא ולהגיע. זה מחייב אותנו ללמוד איך לעבוד בצורה אחרת. אני חייבת להגיד שגם במידה מסוימת יש כאן שיעור טוב. אני חושבת שכולנו למדנו שאם בעבר כל מיני מפגשים אפילו, אני חושבת הקמפיין הנפלא שאתם מקימים. אני בטוחה שאם הייתם מעלה את זה לפני שנה כרעיון, מי היה אומר לך, מה זה הרעיון המופרך הזה? מי באמצע היום מתחבר ויקשיב? והנה אנחנו עושים את זה. אז אני חושבת שגם כאן למדנו שיש פלטפורמה נפלאה שעומדת לרשותנו, אנחנו משתמשים בצורה מאוד יעילה, מאוד משמעותית, הזמנים הפכו להיות הרבה יותר אדוקים, שוב, מה זה יחידת זמן ברבע שעה בפגישה? אבל הנה, פה אנחנו לפתע היא הופכת להיות משמעותית. אז יש את הקשיים, יש את האתגרים, מן הסתם גם חלק מהדברים יצטרכו להתעכב, אבל אני יכולה לומר לך שגם חלק גדול מאוד של הדברים, דווקא קיבלו איזושהי תאוצה הרבה יותר גדולה, כי מדברים תכלס, מגיעים, נפגשים, מתקדמים, ואנחנו בהחלט רואים, אין עמידה במקום, אין כפייה. זה עדיין תקופה של צמיחה, ובעצם גיבוש של פרויקטים חדשים. אני יכולה לשתף ששבוע שעבר הייתה לנו משלחת שהגיעה מייחוד האמירויות למגל, וגבי מדו מכאן מנכ״ל שלנו טס לשם. ראיתי תמונה שלו שם, כן. לחלוטין. אז העשייה נמשכת, צריכים ללמוד לחיות לצד הקורונה, כאן להישאר לאורך תקופה. את כל הזמן מדברת על צמיחה וגידול, אז פשוט כי אתם פשוט חברה שמשקעה בצורה מדויקת, אז דברים תומכים. רציתי לשאול אותך שאלה אחרונה, ואני רק אגיד לשניכם וגם לצופים שאנחנו קיבלנו 5 דקות נוספות, אז אני מקווה שאנחנו יכולים, אבל אני בטוח שיהיה לנו אפשרות להשתמש בזמן הזה היטב. אז ברשותך, עוד שאלה אחת על הנושא של social responsibility באזור שלך, אם תוכלי לספר כמה מילים מה נטפים עושה, וספציפית איך בחרתם את העמותה שהחלטנו לקדם אותה היום, זה בעצם הייתה בחירה שלך. נכון. ה-social responsibility, אחריות תאגידית, אני חושבת שזה חלק מה-DNA של החברה. לפעמים אני ככה מתחילה באיזושהי התנצלות, שבמידה מסוימת החיים שלי הם קצת קלים יותר משל הרבה חברות, או הרבה עמיתים שלי. נטפים בעצם, הביזנס שלו הוא לעשות טוב לעולם. התפקיד שלי זה להרחיב את זה לעוד מנעדים ולעוד מקומות. אנחנו בעצם ברמה הגלובלית הגדרנו לעצמנו מספר או 3 פילרים מרכזיים שכמובן מתחברים בצורה מאוד מאוד ברורה עם ה-SDG, עם ה-Sustainable Development Goal של האום. וה3 פילרים המרכזיים שלנו, אז הראשון זה נושא של קיימות וחינוך לקיימות, שכאן אנחנו מיד נפגוש את יונתן ובאמת את המיזם המדהים שהוא מוביל. הפילר השני נוגע לעולמות של טכנולוגיה, חדשנות, איך משלבים בעצם בין השתיים, והפילר השלישי שאנחנו מקדמים אותו נוגע לעולמות של נשים, קידום נשים, קידום, לא יודעת אם אנשים מודעים לכך, אבל 50% מהחקלאים בעולם הם חקלאיות,
וכן, זה אוכלוסייה שאנחנו למדים יותר ויותר עד כמה ההשקעה בקידום שלהם הוא game changer למשפחה, לכפר, לכלכלה. ניקח את אחד הפרויקטים הגדולים שלנו, רמטל בהודו, בנינו שם בעצם community irrigation, קהילת השקיה, שם אנחנו בעצם רואים שמהרגע שבעצם נתנו לאותם נשים את הכלים להשקות בצורה מדויקת ולא להעביר את יומן בהלוך חזור עם הקדים על הראש, אז א', מעבר לזה שכמובן התפוקה היא שילשת עצמה, נתונים מדברים כבר על שילשת עצמה, יתרה מכך אנחנו רואים את אחוז ההשכלה שגדל בצורה הרבה יותר משמעותית, אנחנו רואים בעצם את כל מרקם החיים שהוא השתנה, ושוב אנחנו יודעים את הכוח של אנשים, בין אם בחקלאות, בין אם בטכנולוגיה, ואנחנו בהחלט משקיעים שם. בתוך שלושת הפילרים האלה אנחנו בעצם מקיימים מגוון מאוד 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 גדול של פרויקטים ברמה הגלובלית, ברמה המקומית, כל פעם בהתאם לצורך, מאוד מאמינים בעבודה עם הקהילות, עם הקהילות הסמוכות אלינו, ולכן במקביל באותם, באמת לאותה אג'נדה שמגיעה מהמטה שאני מובילה אותה אל מול הפרויקטים של החיות התאגידית ברחבי העולם, בכל מקום בעצם נעשות ההתאמות לפרויקטים הנקודתיים. וכאן אני חושבת שבאמת יש עמותת ניצן, או שיתוף פעולה עם עמותת ניצן, כפי שמתקיים בעצם בראש ובראשונה על ידי האתר של נטפים בחצרים, הוא דוגמה מאוד בולטת, או דוגמה מאוד מאוד טובה, איך אתה בעצם מסתכל על המרחב סביבך, מחפש איפה המקומות שבהם אנחנו יכולים להיות משמעותיים, רותם לכך גם את ההון האנושי שלנו, את אותם מתנדבים, שככה עוד מעט אולי נרחיב עליהם, שנרתמו לעזור ליונתן בביצוע המשימה, גם את הון, נקרא לזה הטכנולוגיה או הידע שלנו בדמות אותם מערכות ההשקיה, וגם הון כספי, כי אין מה לעשות, גם הוא תמיד נדרש כדי שהדברים יבואו ויקרו. יופי, אז נשמע מדהים, אני ברשותך וגם מסתכל על הזמן, רוצה לעבור לכוכב הערב, ליונתן, או לעמותה יותר נכון, לעמותת ניצן. כוכב הצהריים. נכון, אז אגר תודה, ויונתן שוב שלום ונעים מאוד, ותודה שחיכית בסבלנות. אני אשמח אם תוכל בבקשה קודם כל לספר לנו על העמותה, זאת אומרת איך היא נוצרה, מה היה הרעיון שהוביל להקמה שלה, ומה המשימה המרכזית שהיא רוצה להגשים. אני ברשותכם כן אצרף איזושהי מצגת, בסוף הפלטפורמה הדיגיטלית מאפשרת לנו טיפה איזשהו מבט, ואני אשתדל ככה לגעת בקצרה בנקודות המרכזיות שלנו, ואני אשתדל להיות קצר ותמציתי לעוד שאלות. אתם רואים את המסך? רואים. מדהים. אז זהו, אני אגיד שלמעשה, לי באמת קוראים יונתן, ואני מהמייסדים וכיום מנהל את העמותה, והעמותה הוקמה לזכר שני חברים מכירים מהשירות הצבאי, יובל דגן ואור אסף. יובי נהרג במהלך הלחימה האחרונה בצוק איתן, ואסו נהרג ברעידה האחרונה בנפאל, ככה שזה פגש אותנו בעוצמות יחסית משמעותיות. בשבועות האחרונים למסלול, יובי ואני דיברנו על חלומות של ילדים, רק עם מסגרת לנוער, באמצעות שטח. בחוויה שלי, הדבר הראוי היה הוא לצאת לדרך ולהקים מסגרת חינוכית שכזאת לזכרה, ויצאנו לדרך. אחד הדברים המאוד משמעותיים שגילינו מיד בתחילת הדרך, זה צוואר בקבוק דרמטי, שקוראים לו נשירה, בקרב המסגרות החוץ ביתיות. אני אציין בקצרה רק מספרים, אבל מחקר שערכו מכון חרוב לשכה מרכזית לסטטיסטיקה ואוניברסיטת בר אילן, מראה כי בקרב מסגרות חסות הנוער יש כ-70% נשירה, כאשר באוכלוסייה הכללית 11.7%. צריך להגיד, מסגרות חסות הנוער הן מסגרות קצה הרצף במדינת ישראל, ממוסדות גמילה עד למסגרות נעולות וכיוצא בזה, כאשר הדבר המחיב הנוסף המשמעותי זו ההבנה, שממסגרות חסות הנוער אין לאן לנשור, והרבה פעמים נערים שמוצאים את עצמם נושרים מהמסגרות האלו, מוצאים את עצמם או במערך כליה או ברחוב. ולכן מה שאנחנו יצאנו והקמנו, זו מסגרת טיפולית לעבודה עם נוער נושר ממסגרות שכאלה, אנחנו קולטים את הנערים לפרקי זמן של כ-3 חודשים,
במטרה העיקרית שבסוף התהליך הם יחזרו חזרה אל המסגרות ולא ינשרו. הרגליים הטיפוליות שלנו נשענות על שתיים, מרחב חווה ומדבר. כשמרחב חווה אנחנו מתעסקים ומטפלים באמצעות רכיבה טיפולית עם סוסים, עבודת בוץ, חקלאות, כלבים ועוד ועוד. הרגל השנייה שלנו זה טיפול באמצעות שטח ואתגר. כ-50% מהזמן הנערים שלנו נמצאים בשטח המדברי, ממיומנויות קדומות ועד למסעות טיפוליים, יומיים, שלושה וצפונה. אם ניקח איזושהי נשימה רגע ונעבור למעט נוסטלגיה, אנחנו הגענו בפברואר 2017 אל שטח בתולי, וביחד עם שותפים יקרים, עם הרבה מאוד מוטיבציה ורצון, התחלנו להקים את המסגרת הזאת. כשהשותפים הראשונים שקפצו על העגלה הזאת, ובעיניי זה לא מובן מאליו, זה בעצם חברת נטפים. הם ביחד תרמו מערכות השקיה מופלאות, אנשים מדהימים שעזרו לנו מרמת החציבה וסלילת התעלות ועד להנחת הצינור עצמו, ובסוף הקמה מלאה של התשתיות. אחת התמונות המרגשות בעיניי זה התמונה עם הנביטה הראשונה בחווה. הנביטה הראשונה בחווה היא מסמנת את המהלך החקלאי הראשון, אבל לא פחות את התהליכים הטיפוליים עם נערים בפעם הראשונה. אני מדלג קצת כדי לקצר, ואני אגיד שהדברים אולי המשמעותיים ביותר מעבר להכל והתמיכה, בסוף גם חברת נטפים וגם בעצם מה שמביא אותנו לשטח, אלו בעצם העבודות עם הנערים. הנער הראשון שהגיע אל החווה בחלופת מעצר, כאשר לא הייתה מסגרת אחרת שיכולה לקלוט אותו, הגיע אלינו לפני כמעט שנתיים, והתחיל איזשהו תהליך טיפולי, שבסופו, אפשר להגיד כבר היום, שבסוף השנה הנוכחית הוא סיים שנת מכינה קדם צבאית, ועתיד להתגייס לשירות צבאי. אני חושב שהאתגר הכי משמעותי שלנו, בעיקר ככה, כשמשבר הקורונה ממש מפתיע אותנו כל פעם מחדש, ובעיקר, ואין מה לעשות, צריך להגיד את זה, כאשר אנחנו נמצאים שנה וחצי ללא תקציב ממשלתי, האתגר המרכזי שלנו הוא להצליח ולייצר פעילות ברת קיימה שמצליחה להגיע למה שיותר נערים. וזה האתגר המשמעותי שבסוף, בעזרת ההזדמנות המופלאה שאתם נותנים לנו, מעשה מוציאה אותנו לגיוס משאבים, ואנחנו נשענים בעיקר על כספים פילנטרופיים, עד אשר ייפטרו בטח המשברים המרכזיים האלו, כדי שנוכל להגיע אל יותר נערים בסיטואציות משבריות, ובשאיפה למנוע נשירה. אז זה בגדול הסיפור הקצר שלנו. קודם כל, סיפור מופלא, ותודה רבה שאתה משתף, ובאמת תמונה מרגשת, התמונה של הנביטה. אופיר, אני יכולה רגע לחדד משהו מהזווית שלנו, איך אנחנו רואים את הדברים? ברור. אנחנו ממש רגע קצה של זמן, אז בדקה. אז אני רק אפילו אסגור את הנושא בהקשר הזה. אני חושבת שבאמת יש המון פרויקטים, יש עשיות חשובות ונהדרות, ואני בטוחה שכולנו לא פעם מתמודדים עם איזה איפה אנחנו בוחרים להשקיע, מה בוחרים לעשות, כי רוצים לעשות, ושוב, הצרכים הם רבים וטובים. או לא טובים, רבים ומתרחבים, בוא נאמר את זה כך. אני חושבת שפרויקט או עמותת ניצן, בעצם מה שהם מציעים כאן, או מה שהם מקדמים, זה את החצר של החצר של החצר האחורית של מדינת ישראל. מערך הרווחה, מערך פנימיות הרווחה של נוער בישראל, זה בעצם אותם מקומות שאנחנו לא מכירים, אנחנו לא מגיעים אליהם, אנחנו אפילו לדעתי בלילה מתקשים לחלום עליהם. אז בני נוער כן מגיעים לשם מסיבות כאלה ואחרות, ויש שם צוות נפלא ומופלא ונהדר שעושה עבודת קודש. אבל צריכים להבין שנוער או נערה שהגיע, או נער או נערה שמגיעים לאותם פנימיות, זה לא ששם מתחילה האגדה. ולפתע הכל מסתדר והכל הופך להיות נפלא ונהדר. בתוך הסיטואציות האלה של פנימיות הרווחה, הם לא פעם ולא פעמיים מתמודדים עם סיטואציות מאוד קשות של אלימות, תורדות מיניות, שימוש בסמים. אם אנחנו כמדינה רוצים לעמוד לצד אותם בני נוער, אנחנו צריכים להיות במקום שאנחנו מאפשרים להם כן לבוא ולהתגבר מעל אותם קשיים. לפנימיות הרווחה, נכון להיום, לצערם הרב, אין את הכלים האלה. וכאן בעצם נכנסת חוות ניצן. בעצם אותם בני נוער, באותם פנימיות, שנמצאות ברגע נתון, ברגע משבר, שמנהל הפנימיה צריך להחליט מה אני עושה עם אותו נער, אין לי איך לטפל בו כאן. האם אני שולח אותו לבית הכלא? האם אני שולח אותו לרחוב? זה בעצם כרגע מה שעומד לצידם, עד שקמה בעצם חוות ניצן.
זו האופציה היחידה שעומדת. אנחנו בחרנו לבוא ולעזור להם, אני חושבת שזה באמת צו השעה, בטח ובטח בתקופה שכזאת, שהאלימות רק הולכת וגואה. אז קודם כל, אגר, הרבה תודה שאת נותנת לעשייה החשובה והזו, ועשיית הקודש הזו בעצם מסגרת ותמיכה, ותודה גם על הסיכום. יונתן, עשית מצגת מאוד מאוד מדויקת, אני ללא ספק חושב שכולם, מי שצופה בנו כרגע, מבין את הגודל של, ואת החשיבות של העשייה שלכם, באמת כל הכבוד, אני חושב שזה ללא ספק נותן גם זיכרון ובעל משמעות עמוקה לחברים שלך, אור ואסף, זיכרונם לברכה. וכל הכבוד על העשייה, אני מאוד מקווה שהצופים יתרמו בהיקפים הנדרשים וככל שאפשר יעזור לכם להתקדם במשימות שלכם. לצערי נגמר לנו הזמן, אז אני רוצה לאחל לשניכם שנה טובה, שנה של עשייה מבורכת. אני מאוד מקווה שהפעילות הזו ופעילות אחרות יביאו לתרומה משמעותית ולשינוי, ואני מקווה שניפגש בשמחות אחרות. תודה, שתהיה לכם שנה טובה. תודה רבה. תודה רבה, שנה טובה, וישר כוח על היוזמה המופלאה. תודה.